תודה בינתיים, תעזרו לי עם הכל היום, מה קורה? כן, אנחנו צועקים, אה? עכשיו נעבור לבר שמור שנמצא עכשיו בחברת החשמל. עניין סוער לא פחות, בר, הרבה מאוד אנשים שנשארו בלי חשמל במהלך היום הזה. כן, מדובר על כ-20 אלף משפחות שהיו בלי חשמל מדרום הארץ וגם במרכז וגם בצפון. אנחנו שמענו על כמה מקרים, אבל כרגע, לפי המספרים שחברת החשמל מסרה לנו, מדובר על 10,000 משפחות שהן מנותקות מחשמל. מבחינת גורם שדיברתי איתו כאן קודם, אז הוא אומר לי שאם זה היה יום חורף סוער במיוחד, שלא היה מוגדר כאיזה סערה קיצונית, אז היה מדובר במספר יחסית שפוי ויחסית נורמלי לעונה זו של השנה. אז מבחינת חברת החשמל הם מגדירים את זה, לפחות מבחינתם, כיום מוצלח. איך אתה יכול למדוד את זה? תיכנס לפייסבוק, לעמוד הפייסבוק של חברת החשמל, ושם אתה באמת יכול לראות הרבה מאוד מחמאות כלפי החברה בניגוד לשנה שעברה, למרות שיש כמה גולשים, במיוחד מאוד השרון, שלפי מה שהם אומרים, לא היה להם חשמל מ-6 בבוקר עד 4 אחר הצהריים, ואם כמובן נשארת בבית ביום קר שכזה, אז כמובן שלא היה לך נעים, וכמובן שחברת החשמל היא אחד מהגורמים שאותם אתה מאשים ביום כזה כפור. אבל שוב, מבחינת החברה מדובר ביום מוצלח, ואם נדבר רגע על שיאים, אז יהיו פה כמה חבר'ה לפני שקצת עשו דאונגריידינג ואמרו שזה לא שבר את השיא של כל הזמנים, אבל זה כן שבר שיא אחד, שיא החורף של כל הזמנים, לא הקיץ, עם 11,700 מגה-ואט שהצרכנים פה, צרכני החשמל, צרכו במהלך היום הזה. הפיק היה לפני כשעתיים, שעתיים וחצי, בשעה 8:30 בערב, אז כן נשבר כאן שיא. חברת החשמל טוענת שהתנהלה כמו שצריך, אנחנו כמובן נצטרך לבדוק את כל התקלות האלה, למשל, המקרה של לוד השרון, נבדוק אותו, ואנחנו כמובן נוכל לדעת עוד פרטים בימים הקרובים, האם זה באמת היה הצלחה גם באזורים הללו. תודה, בר, וצריך לומר, זה לא רק בהוד השרון, ביחד עם כל המנותקים, הנה אחת שהיא גם מאושרת. בואו נראה קטע קטן מנפילת החשמל בבית של לאה שנירר בהרצליה. אם אני עובדת לאט לאט, אני אכין ואני אביא לכם לחדרים. מה שאני מודאגת. איך אני לא אהיה מודאגת? חושך כזה, באנו חושך לגרש. טוסט? איך אפשר לעשות טוסט? אין חשמל. אני מדברת, גם אני...